אל השמש, כתבה ריקי זקן. רות צועדת אל השמש. יש לה מסלול ידוע מראש, מסומן בקו דק שקוף ודמיוני, שרק רות יכולה לראות. אף פעם היא לא משאירה עקבות. רות צועדת אל השמש כל יום, מגיעה עד השמש לומר לה שלום, לומר שיהיה כל טוב, ומבטיחה מחר לשוב. רות צועדת אל השמש, טובה אליה הדרך, צועדת בצעדים קטנים, ולאחור אינה מסובבת את הפנים. את השמש מנשקת, אם השמש משתובבת וחוזרת. יש לה מסלול ידוע מראש, מסומן בקו דק שקוף ודמיוני, שרק רות יכולה לראות. והיא חוזרת, מאושרת, כל יום רות צועדת אל השמש.